מדי שבס מבורכין היו זורמים מכל קצוות העיר בני ברק לשמוע את בירקס החוידש מהקול המיוחד של הלאוירויס נוסון הגוין רב נוסן גשטטנר וצל. את הנוסח המיוחד של מי שבירך אביסינו זכיתי לשמוע ממנו הרבה פעמים, וכך הוא היה נוהג להתפלל. שבירך אביסיני אברהם יצחק ויעקב יברך כל הכל הקדוש הזה עם כל כאילו יצחק הקדוש שיים יבלאים יבלאים רחבוי לאשר ימי שמי אקדים וסך נסי אייסף ספינו וימי שבויים בסייכם להספלל אם יש נעזן על המוביל ויין הקדיש אל עבדולה ייפס ליורחים יצרד כלו אני יאיר וחייל מי שי אוי סכים בצורחי ציביר במינו הקודש בריחים יש הלאים זכורו ויוסיר מיהם כל מחלוב ויר פה לכל גיפם ויסלח כל אבוינו וישלח ברוכו ועצמוכו בכל מעשה ידיים אם כל ישרועי לחיים ונעימה